פוליטיקאים בגלימות, דימויי פנים מכובדות, מנותקים לחלוטין מהעם, הניתוק הוא מרצון לפי אג'נדת הברון הגלובליסטי. דיפ סטייט מוקם בחול, דילול זהות יהודית במדינה דוברת עברית, והפיכתה לארץ זרה כמו באירופה. דוחפים את כלול עמדות השמאל, בסיס חוקתי אסור לישון, מחטף שלטוני כי בעולם שלישי. אך הממשלה היא אשמה, לא פועלת לרסן אותה. קבוצת הקנגרואים בגלימות על דוכנם, מן הצדדים מתבוננת, וקשר החבור הסמכויות היא גונבת, וכשלשעברים פועלים נגדנו בתקשורת הזרה. אולי עוד נראה כאן הוכחה, אם יבחרו לעסוק בעתירה נגד כותב שורות אלו מליבו, כליית חופש הביטוי, צעד ראשון ולא חסוי למדינה שהיה תחת משטר דיכוי של הפיכת מדינה לדיקטטורה. אך הממשלה היא אשמה, לא פועלת לרסן אותה. קבוצת הקנגרואים בגלימות על דוכנם, מן הצדדים מתבוננת, בקשר החבור הסמכויות היא גונבת, וכשלשעברים פועלים נגדנו בתקשורת הזרה.